שלום חברים, היום בחרתי להכין מנה כיפית ושמחה שמגיעה מהמטבח הספרדי, נקניקיות אסדו על תבשיל, שועית אדומה, עוקצנים, כוסברה ופלפלים חריפים. בואו תראו כמה זה פשוט. קודם כל, מחבת חום מאוד גבוה, שמן זית בנדיבות במקרה הזה, בצל. שימו לב לחריכה היפה של הבצל, זה בזכות פיזור חום שווה אחיד במחבת שלי. פלפל אדום. שום בנדיבות. את התערובת של הירקות אני שם בינתיים בצד. באותה מחבת אני רוצה לצלות את הנקניקיות שלי. במקרה הזה אני משתמש בנקניקיות אסדו של אסלי עמוס. כולנו אוהבים נקניקיות, גם הילדים, גם המבוגרים. וחשוב להשתמש בנקניקיות איכותיות, 100% בשר, ללא חומרים משמרים. אני חורס את הנקניקיות גם כי זה מאוד חמוד ויפה לראות את זה, וגם כי אני לא רוצה שהן תתפוצצנה במהלך הצליעה שלי. הנקניקיות קיבלו צריבה, הן לא ממש מוכנות. עוד רגע אני אחזיר אותן למחבת שלי. ועכשיו הבצל, הפלפלים והשום נכנס פנימה כבר עם הטעמים, השומן והטיבול הטוב של הנקניקייה. והמרכיב העיקרי שלנו במנה, השועית האדומה, שכמובן חוסך לי את זמן הבישול, זמן ההשריה, כוסברה, צ'ילי גרוס. משתמש ב-100% צ'ילי, ללא גלוטן, מלח. מערבב את הכל טוב. אני מחזיר את הנקניקיות שיסחו קצת ברוטב. המשיכו להתבשל. במקביל אני רוצה לחמם טורטיות. באינדוקציה שלי מאוד נוח, הכפתור הזה בעצם שולט על הכל. יש משהו מאוד כיף באוכל ספרדי, אוכלים אותו בידיים, אוכלים אותו ביחד. דבר אחרון, עלים טריים של כוסברה. את המנה הזאת אני בוחר להגיש, כמובן, עם יין אדום, מזן קריניאן, קריניאן פרה, יין עוצמתי שמאוד מתאים לטעמים הדומיננטיים של המנה, צבע מדהים. זהו חברים, לקחת את השולחן, את השועית, נקניקיות, טורטיות וכמובן היין, ושיהיה לנו הרבה בתיאבון.